החינוך. הבאה שתעלה למיקרופון, מתיחת שירה צעירה ומבטיחה, לירי בר. פעם, כשהייתי קטנה, מישהו אמר לי שידע זה כוח. וזה משפט שאני לעולם לא אהיה מסוגלת לשכוח, תלמדי המון כי ידע זה כוח. אני נוטה לעשות מה שאומרים לי, אז למדתי. למדתי המון. למדתי כל מה שיכולתי לדעת, לפעמים אפילו שיננתי. לא ממש הבנתי איך ידע זה כוח, אבל לא שאלתי יותר מדי שאלות, פשוט למדתי, למדתי, למדתי. כי כוח זה חשוב. למדתי ספרות, היסטוריה, תנ"ך, תיאטרון, אנגלית, ביולוגיה, מחשבים ולשון, כל מקצועות החובה ואפילו יותר, למדתי מתמטיקה. למדתי בעל פה את הספרות של פאי אחרי הנקודה, כאילו לא את כולן, כמה שנכנסו לי לראש, 3.14592653589793. למדתי כל מה שיכולתי לדעת. ידע זה כוח, אני לא שוכחת. ולי יש כוח, כי אני יודעת הרבה, אני יודעת את המבנה של פסקה טיעונית, אני יודעת לנתח יצירה ספרותית, אני יודעת לחשב את המהירות של מכונית שיצאה מיראי ונסעה להירבים, המסלול שהוצא לה בווייז ובגוגל מפות, אני יודעת להגיד מניפה ב-17 שפות, אני יודעת שאסור ללכת לבד בלילה, אני יודעת שלא כדאי לדבר עם זרים, אני יודעת שאני תמיד צריכה תרסיס פלפל איתי, אני יודעת הרבה דברים. אבל מדי פעם יש לי איזה בלקאוט, חישכון, ככה קוראים לזה בעברית, כי מדי פעם אני הולכת לבדי, לבושה אפילו בסמלה או בחצאית קצרה, בלי תרסיס פלפל כי שכחתי אותו בבית. איזו טעות, מרה. גם מדי פעם אני שוכחת לעשות ערך מוחלט לאינטגרל שמתחת לציר ה-X. אני צועדת לבדי, לילה, מאוחר, ג'ינס קצר, גופייה, נכנסת לרחוב צר, רק רוצה כבר להגיע הביתה, נגמרה הבטריה באייפון, וכשאני מסתובבת להכניס אותו לתיק, הוא שם. עומד מולי בן אדם, גבוה ממני בראש, ורחב ממני בערך בגודל של מקרר, ולפני שאני מספיקה לצעוק או לצרוח, לקחת את הרגליים שלי משם ולברוח, הוא תופס אותי בכוח. כוח? ידע זה כוח, ככה תמיד אמרו לי. ובעוד אני תוהה עם לבחור הזה, בכלל יש בגרות מלאה שממנו הוא שואב את כל הכוחות האלה, אני מתמלאת פחד. הוא אומר לי לשתוק, החתיכת שמוק, ואני נוטה לעשות מה שאומרים לי, אז אני שותקת. אותו לא מעניין כמה יחידות עשיתי באנגלית, או על כמה הגישו אותי בתנ"ך, לא אכפת לו מהספרות של פאי, ואני חסרת אונים כל כך, כי אני שותקת. אני יודעת כל כך הרבה, ואני שותקת. אני יודעת כל כך הרבה, אבל... ידע זה כוח רק מול הנייר, ידע זה לא כוח בחיים האמיתיים, כשאת מול בחור זר ומאיים שרוצה לפרק אותך לגורמים. ואני לא ידעתי מה לעשות, הלוואי שיהיו לי הכוחות לברוח או לצרוח או לפחות לכתוב עליו איזה פוסט זוהם בפייסבוק, אבל באותו רגע הייתי כל כך מבוהלת שרק חשבתי על הספרות של פאי, ופתאום מצאתי את עצמי ממלמלת 3.14159265353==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 �░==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 �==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 
אפס, אפס, אפס מרגישה כולי אפס, אחד, גדול, מיותרת, לא חשובה, חסרת גוף או צורה, וממשיכה כמו טיפשה למלמל ספרה אחר ספרה, והוא כמובן, הוא לא מקשיב כי הוא רק עסוק בלהכאיב. ומתישהו אני מפסיקה את המלמול, כי למדתי את הספרות עד הגבול של היכולת שלי, והוא בגועל ממלמל משהו על יופי, 90, 60, 90, גובה ומשקל, ואני לא יודעת את הנוסחה לחישוב BMI בכלל, וחבל, כי ידע זה כוח, אבל עכשיו אני כבר לא כל כך יודעת, ונגמרו לי הכוחות. נגמרו לי המספרים, ואני מבוהלת אפילו יותר, אבל הוא נראה אותו דבר. כנראה שכשאת כזה שמוק, מספרים לא מעניינים אותך, אולי מספר השעות שתבלה בתא מעצר, אבל אני הפכתי למספר, לסטטיסטיקה. אני אחת מתוך אחת. ואת כל מה שאמרתם לי אפשר לשכוח, אז אל תשקרו לי שידע זה כוח. ידע מפסיק להיות כוח כשאת מסיימת את הלימודים, ידע לא יהווה כוח כשיורידו ממך את הבגדים. תרסיס פלפל, כן? אז עברתי בהצלחה את כל הבחינות, אבל השקט הנפשי שלי אבוד. את הספרות של פאי למדתי בבית ספר, ואיך להגן על עצמי ירד במיקוד.
לירי בר!